אתה רצית שהיא תבוא והיא אמרה שהיא עייפה, ואז נעלבת ותעצבנת? לא התעצבנתי, יותר נעלבתי. גם לא נעלבתי, יותר התעצבנתי. לא, לא זה ולא זה. תשמע, בתכלס... אני עוד מעט הולך לדבר איתה בטלפון. מקסים. אנרגטי ביותר. כן, קוצים בתחת כמו שעדי אומרת. בהתחלה כשהיינו הולכים ביחד, אפילו שהוא לא יותר גבוה ממני, במי יודע מה הרבה, היה לי ממש קשה לעקוב אחריו. כל שנייה הוא נעלם לאן שהוא, או שהוא נעצר, או שהוא קופץ פתאום על איזה עץ, על ספסל, על איזה, אתה לא קולט, כאילו נעלם לך מהאופק. יש כבר לרוץ אחריו, זה מטורף. מה אתה יכול להגיד עליו? שהוא בונבון. הוא סקסי והוא חתיך, הוא נראה טוב. גילי, נו גילי. כשאני חושבת על גילי, אני חושבת על פיצות. הרבה פיצות, כאילו. למה? אנחנו תמיד אוכלים באוטו, יש איזה קטע כזה. גילי הוא לא היסטניסט בקטע של אוכל. אפשר לכלוא אותו על אי בודד עם כמה שניצלים וקולה. גילי זה הבן אדם הכי מסודר שאני ראיתי בחיים שלי. זה לא יאומן. הדיסקים שלו, החוברות, הכל בשורה. אתה ראית פעם את הנעליים שלו? הנעליים שלו מסודרות בשלשות. כאילו איזה רסר סידר אותם, זה פשוט לא יאומן, זה מסדר צבאי מה שהולך שם. היה לי כיף לגור איתו, כי הוא מסודר, הוא לא עשה כלים, אבל הוא חבר טוב. הוא היה בא כל ערב, ואמרתי לו את זה שאני נתגעגעת לזה. האדם מגיע בקטע של מה נשמע, אני יודע, מה נשמע, מה קורה? באיזשהו שלב, פשוט הדיבורים שלי ושל גילי כבר התערבבו, אנחנו אפילו לא זוכרים מאיפה זה התחיל. אני פשוט מתחיל לפעמים לדבר כמו גילי, מתחיל לדבר בצורה מדהימה, אני לא יודע אפילו איך זה קורה. גילי זה אוקיינוס, זה כמו עכשיו לקחת ולהפריד כל טיפה וטיפה ולאפיין כל טיפה בנפרד. אני חושב שלפני שהוא התחיל לצייר בכלל ניסה להיות מוזיקאי, נערף, משהו... מה, לגיל היו איזה 50 להקות. בוא נדע כמה להקות היו לנו. היה לנו כיתה י' לקשנו על תסמונת הדשא ההפוכה. היה להקה עם גילי על התופים ואני על הבאס, ואחר כך היה לו את הלהקה עם שיינר. לגילי היו עוד כמה להקות, היה לו איזה להקה פעם, הוא ניגן עם תומר שיינר ועוד איזה בחור, הם הלכו לנגן באיזה פאב בקריית אתא שם. וההופעה הייתה כל כך, תשמע, זה קטע בטח שיבאס אותו, אבל ההופעה הייתה ממש על הפנים, הגיטריסט נקרא לו המיתר באמצע, אז הוא סובב את הגב לקהל והמשיכו לנגן, ואז הבן של הפעם אמר להם, בוא'נה, תלכו מפה, אני רוצה לראות אתכם פה את זה. אני חושב שלגילי עצמו היו יותר להקות מכל הלהקות שהיו אי פעם ברוק הישראלי, רק הוא לא התפרסם כל כך, וזה חבל, אבל בדיעבד זה יותר טוב. זה שלב שהחליט שהוא לא יהיה מוזיקאי כנראה, והוא הולך לכיוון של ציור. שמע, האמת ככה, הוא תמיד היה שהיינו יושבים כאילו בכיתה ובשיעורים של שר הרז ושל רסקולניקו וזה, אני רוצה את כל הפרצופים האלה שלו, אתה בטח מכיר אותם, אני אעשה לך ציור איך הם נראים, רגע. שנייה, אני אחפש פה איזה עץ. לפרצופים האלה קוראים אוניל, כן, אז זה היה הולך ככה, זה היה העיניים, זה היה האף, כן, ככה זה היה הפה, ואז זה היה הפרצוף הבסיסי, היינו כותבים כאן, היינו כותבים אוניל. כל מי שראה את הפרצוף הזה אמר לי, מי שצייר את הפרצוף הזה הוא חולה נפש. כן, אבל זה כל הפרצופים של גילי היו ככה. הקטע המצחיק הוא שעד היום אתה מסתכל על היצירות שלו, זה מין אונילים משופרים כאלה. זה לא משהו יותר מדי מתוחכם. דברים מאוד צייר. יש לו עתיד? לא, לא. אין שום סיכוי. כן. אבל בגיל, אני חושבת שזה גם חובה כיתה א' כבר התחיל. ובכיתה ה' צייר מאוד מאוד יפה. אני אוהב לראות את הדברים של גילי עוד מגיל צעיר. שהוא היה חוזר מהחוג הזה לגרפיקה ב-10 שקל וצובע ריבועים קטנים בכל מיני צבעים והיה משקיע בזה את הנשמה, הבן אדם גרפי, אין מה לעשות. הציור הראשון שראיתי של גילי, לא ידעתי מה להגיד עליו כל כך, כי זה לא ממש ציור סטנדרטי שרואים. הציורים שלו מטורפים לחלוטין. מטורפים.
האמת שבהתחלה, כאילו בהתחלה הייתי די בשוק, אני זוכרת שראה את התיק עבודות שלו ממש בהתחלה, כאילו לא הבנתי מה זה הדברים האלה. אני זוכר שפעם ראשונה שראיתי את הציורים של גילי, עמדתי ככה. לפי דעתי ציורים שקצת אפשר אולי לומר שמי שעשה את הציורים האלה אולי יש לו איזה משהו, סעיף בוא נאמר, אבל אתה לא מקליט אותי, נכון? הציורים של גילי הם מאוד מטורפים. זה ציורים שללא ספק אתה נשימתך נעתקת שאתה רואה אותם. ראיתי חלק מהציורים שלו ושאלתי מה זה הציורים האלה? מה קורה פה? מה זה הדבר המשוגע הזה? פסיכוטי לחלוטין ומדהים בטירוף. הציורים שלהם גרוטסקים כאלה. שונים ומיוחדים. יש ציורים שאני מאוד אוהבת ויש ציורים שאני לא מבינה מה רצית לעשות שם. יש הרבה ציורים שקשה לי להתחבר אליהם כי הם טיפ-טיפה יותר מדי אגרסיביים בשבילי. אבל יש לו הרבה ציורים נורא נורא יפים, אפילו שניים היו תלויים אצלי בחדר. מטורף לחלוטין, אין לו קו מוגדר, אין לו כמה דברים משוגעים. זה אדיר כאילו. מדובר בפרצופים פסיכדליים. יצורים, משונים כוכבים אחרים. בדמויות מטורפות. שפנים שקופצים על רקטות. בעצמות מעופפות. יש לו ציורים שלא נדע מצרות מה עובר לו שם בראש, אבל ציורים נורא יפים. די מזוהה עם הציורים שלו, זאת אומרת, הוא זה הציורים והציורים זה הוא. יש לו צורת חשיבה שונה. הוא עושה מה שהוא חושב שהוא צריך לעשות, ואין הרבה אנשים שעושים את זה. מאיפה הגיע לו הכישרון? תכף אני אגיד לך. מאיפה הגיע הכישרון? מאיפה כל הכישרון הזה? מסבתא שלו, אני אומרת, סבתא שלו, סבתא שלו. כשמסתכלים על היצירות של גילי, אנחנו שואלים את עצמנו, בעצם, מאיפה כל הכישרון הזה מגיע? מה המקור של הכישרון הענק הזה? גילי לא בבית, בואו ניכנס רגע לחדר שלו ואולי נגלה משהו על הסוד הזה. מי זה? עידן? דני, מה העניינים? מה נשמע? עידן, מה אתה עושה פה? תספר לנו מה קורה, למה אתה מצייר על הציורים של גילי? תשמע דני. תבין, אני בדרך כלל מתקן לגילי את הציורים, כאילו. הוא תמיד עושה פאקים כל מיני דברים, זה חוזר לעצמו, אני תמיד אומר לו. גילי מתחיל, הוא עושה את הקו הראשון, ואז הוא בדרך כלל הוא מגיע לאיזה שלב שזה דורש ממנו יותר מאמץ, יותר מדי מאמץ נפשי, ואז אני נכנס לעניין. טוב, בן אדם יודע להתחיל, אבל אף פעם לא יודע איך לסיים. לגמור, אתה מתכוון. לגמור, בדיוק. גם בזה עזרתי לו מדי פעם. אתה רואה עם כל המריחות האלה והאי-בהירות בנוגע למה שהבן אדם רוצה. תראה את הקו השחור הזה, תראה את הלבן, תראה את הסגול, תראה איזה פשוט זה נורא. הוא פשוט לא יודע לצייר כל מה שאמרתי לו, כל מה שלמדתי. למה שלחו אותי לחול? בכדי שאני אעזור לגילי. תמיד אמרנו כאילו שהיינו בטרלנו, מה יצא ממנו, הוא כזה מרחף לו בשמיים וזה בסוף. הוא הלך ללמוד ראשון מאיתנו, יש לו עד עכשיו הכי מסודר מכולנו בחיים. הדבר הראשון שעושה לקריירה שלו זה בעצם הלימודים בויצו. ככה אני ואתה ביחד חשבנו אולי הוא ילך לכיוון ציור, לכיוון אולי ויצו, גרפיקה. הוא הכין סדרת ציורים, מה שנקרא תיק עבודות, והוא הגיש את זה שם לויצו וקיבלו אותו. זה היה קונקורס, כלומר לא כל אחד מתקבל שם. איך שנכנסתי לויצו בשנה הראשונה, היו שם תלויים מלא ציורים שלו בכל מקום, והמורים בכל שיעור ישר שאלו אותי אם אני מכיר אותו. מה, אתה מכיר את גילי? אני מכירה, אני מאוהבת בו. כשהוא הגיע לויצו, זה ממש תפס אותו, והוא היה באמת, אתה יודע שגילי הוא אלוף הדדליינים. אם יש לו נגיד איזה דדליין, נגיד הוא צריך להגיש עבודה ביום ראשון, נגיד היום אנחנו ביום שישי בערב, יש לו עבודה להגיש ביום ראשון, יכול לעבוד לך מהיום עד יום ראשון בלי הפסקה.
אני זוכרת שהוא היה עסוק בלי סוף, לילות, לילות הוא היה משקיע שהיה בויצו. נכון. לילות.